אזהרה, המערכונים בראיון בילדים מאולתרים, לפיכך ייתכנו תופעות הלוואי, חוסר תסריט, צחוקים ברקע, עומס קללות, ודרדסים. במהדורה היום דיווחים על פלישת זן פוגעני של קרפיון בטורקיה אשר זכה לשם הקרפיון הישראלי על ידי דייגים טורקיים. ישבנו לראיון בלעדי עם קרפיון ישראלי. נפנף, נפנף במנגל, גבר, נפנף במנגל, מה קורה אח שלי? שלום, קוראים לי הקרפיון הישראלי. אוקיי, אני פה בחופשה בטורקיה. נפנף, נפנף את המנגל! הטורקים לא כל כך אוהבים את הנוכחות שלך, הם מרגישים איזושהי פלישה בעצם שעשית לחיים שלהם. אין פרטנר, שתדע, אין פרטנר, אין מי לדבר. זה לא כמו בארץ, כולם אחים. אוקיי, אז אם לא טוב פה כמו בארץ, אז למה לבוא לפה בעצם? קודם כל, הקרפיונות, אבל לזמן הם דברים כאלה כוסיות אש. אתה בא, אתה עושה לה, הלו, קרפיונדה, את באה לפה הרבה? לא יודעת מה אתה רוצה, אבל זורמת איתך. זה לא כמו בארץ. כולם קשות, כולם, עד שאתה לא מביא את הפיתיון המתאים, את החכה המתאימה, זה לא אותו דבר, אתה מבין? זה עסק אחר, ליגה אחרת. תראה, יש פה איזו תהייה שעולה, האם הפלישה שלכם, הקרפיונים הישראלים, לטורקיה, היא בעצם איזושהי נקמה על המרמרה. סיפור עם המרמרה, סיפור כואב. אני הייתי אז קרפיון בנעוריי, ואני חייב להגיד לך עד היום, אני נושא עימי צלקות, לא פיזיות, בלב, בנפש. ובקרוב אני הולך להשיט משט משלי. משט משלך? מה, תן פרטים. ובכן, מדובר על זה לא, זה על כמו כמו משט המרמרה, אך זה נקרא משט המרמור. מה קורה במשט המרמור? אנחנו הולכים לעלות עליו, כל מיני ישראלים שבאו פה לחופשה, ואנחנו בעצם הולכים להתמרמר על כך שאצלנו בארץ אין תנאים שכאלה, אין לנו קלאב הוטל, אין לנו כובע כזה, עם חוט שחור, כובע אדום, אין לנו שפם טורקי. הדגים הטורקים מתלוננים שאתם גונבים להם את הצדפות כל פעם. אם הם לא היו רוצים שניקח את זה, הם לא היו מנחים את זה על החול. הבנתי, תודה רבה לך. קינית את עצמך הקרפיון הישראלי בלי להרחיב, אז זה השם שנשאיר. תודה רבה לך. קרפיון לוי בשבילך. נפנף, נפנף, חביבי, תשים את הבשר על הגחלים. אין לנו דברים טורקיים, יש לנו רק קפה טורקי, זה לא מספיק. ראחת לקום, אפשר להציע גם, אין לי מושג, אין לי מושג מה אמרת כרגע, אדוני. בבקשה, דבר איתי בהיברו, בעברית, אני לא יכול...